שלום לכולם, אנחנו בשיעור 53 של לימודי היוונית. הבה נראה מה הם נושאי השיעור של היום. אם כן, היום נדבר, נמשיך את הדיון בפעלי מי, ונדבר על האוריסט הראשון והאוריסט השני, האתמטי, בקבוצת הפעלים הללו בוורבה מי. אם כן, נפתח באוריסט ראשון ואוריסט אתמטי של ורב המי. ישנם פעלי מי שיש להם אוריסט סיגמטי רגיל, כשם שלמדנו בפעלי או, פעלי הפעלים התמטיים. למשל, היסטמי, יש לו אוריסט סיגמטי רגיל, אסטסה, העמדתי. ממה מורכב האוריסט הסיגמטי הראשון הזה? יש לנו את האוגמנט. A, יש לנו את גזע האוריסט, סטה, יש לנו את המוספית, סיגמה, ואת הסיומות לאחר מכן של הגופים כפי שכבר למדנו אותן בעבר. כלומר, אסטסה, אסטסס, אסטסה אס וכולי. מקור הפועל, כלומר האינפיניטיבוס האוריסטי ראשון, הוא סטייסאי. דוגמה נוספת בפעלי מי לאוריסט ראשון היא הפועל די דייקנומי, להראות. אז יש לנו אדי קסה, אני הראתי או הצגתי. וגם כאן הנטייה היא על דגם האוריסט הסיגמטי הרגיל. עם זאת, ישנן צורות האוריסט אתמטיות. שבהן יש לנו סיומות משניות של פעלי מי, אותן סיומות משניות שראינו בשיעור 51, והסיומות הללו נוספות ישירות לשורש הפועל, כמובן בצירוף האוגמנט. משום שהסיומות מצטרפות ישירות ללא, ללא תמה לשורש הפועל, האוריסט נקרא האוריסט... אטמטי, כמובן אהוריסט שני. ואנחנו נראה את זה, למשל, בנטייה של אסטן, שהוא אהוריסט אטמטי של היסטמי. מכאן אנחנו כבר למדים שלהיסטמי, שראינו אותו בסעיף אחד, כמי שיש לו אהוריסט סיגמטי רגיל, אסטסה, העמדתי, אז כאן אנחנו למדים שיש לו גם אהוריסט שני, אטמטי, אסטן, מה תהיה המשמעות של אסתן? ובכן, בדרך כלל המשמעות של האוריסט אתמטי, האוריסט שני כזה, היא משמעות אינטרנסיטיבית. ונוכל לתרגם את אסתן פשוט כעמדתי. כפי שכמובן אנחנו גם מציינים פה בכתובים, לאוריסט לא האתמטי, יש על פי רוב משמעות אינטרנסיטיבית. בצורות היחיד, ניכרת לעתים צורה חריגה על פי דגם האוריסט הסיגמטי, אלא שכאן המוספית היא קאפה. זאת אומרת, בפעלי מי אנחנו נראה שיש מעין עירוב כזה. זה כמו האוריסט סיגמטי, אלא שמה? אין לנו סיגמה. במקום סיגמה תהיה המוספית קאפה. ואנחנו נראה איך שהדבר בא לידי ביטוי בנטייה של תית'מי, ימי ודידומי. אם כן, בואו נראה את לוחות הנטייה. אנחנו נזכיר שמדובר כאן בנטייה של גזע האוריסט. נראה אותו גם האוריסט פעיל וגם האוריסט מדיאלי. נזכיר שהאוריסט פסיבי זה גזע נפרד. אנחנו נלמד אותו ממש בקרוב. אם כן, האוריסט הפעיל של תית'מי הוא כזה: אתיקה, אתיקס, אתיקן. שימו לב, זה על דגם האוריסט הסיגמטי, רק שאין לנו סיגמה, יש לנו קאפה במקום. והנטייה בפלורליס היא נטייה אטמטית מובהקת, את'מן, את'ת'ה, את'סן. האינפיניטיבוס, ת'נאי. האימפרטיבוס, הפעיל כמובן, ת'ס ותתה. נראה את האוריסט המדיאלי של תיתמי. אם כן, יש לנו את'מן, את'ו. שימו לב שכאן כן הייתה סיגמה אינטרווקלית, היא נשמטה וחל קיבוץ, זה היה את'סו, שהפך לאת'או, שהתכווץ לאת'ו. את'טו, את'מת'ה, אתסתה ואתנתו. האינפיניטיבוס ‫תסת'י, והאימפרטיבוס תו ות'סת'י. נעבור לאוריסט שני, אינטרנסיטיבי, פעיל של היסטמי. אנחנו נזכיר, אנחנו מתרגמים אותו ‫כעמדתי, אה, אה, עמדת, עמד ו, וכולי. אם כן, יש לנו אסטן, אסטס אסטה אסטמן, אסתתה. ‫ואסטסן -e בגוף שלישי רבים. האינפיניטיבוס הוא סטנאי. להבדיל מאינפיניטיבוס, האוריסט ראשון, סטסאי. ‫האימפרטיבוס, סטפי וסטטה. נראית האוריסט הפעיל של דידומין, כלומר, נתתי, נתת וכולי. ‫אדוקה, אדוקס, אדוקן. כלומר, כאן, שוב, יש לנו כמו האוריסט סיגמטי, אלא שבמקום הסיגמה יש לנו קאפה. ובנטיית הרבים אנחנו שווים לנטייה אתמטית, אדומן, דומן, אדוסן. האינפיניטיבוס הוא דונאי, והציווי דוס ודוטה. כעת האוריסט מדיאלי של די דומי. אז יש לנו אדומן, לאחר מכן אדו, שוב, אתם כבר רואים שהיה פה קיבוץ, כלומר, השמטה של סיגמה אינטרווקלית וקיבוץ התנועות, אדותו, אדומתה, אדוסתה, אדונתו, כשהאינפיניטיבוס הוא דוסתאי. האימפרטיבוס, יש לנו דו DO ודוסתה. כעת נראה את האוריסט הפעיל של ימי. עכשיו, חשוב לציין שהפועל הזה אה, רווח רק בפעלים מורכבים כגון אף ימי, כן? אה, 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 להשליך הרחק, לזרוק הלאה. אה, האוריסט של הפועל ניכר רק בצורות מורכבות, אם כי לצורך העניין, כאן אני נותן לכם את הנטייה. של הפועל הפשוט. בדרך כלל נוטים במקרים כאלה לשים איזשהו מקף לפני הצורות האלה, וזה מציין שהצורות שאנחנו קוראים לא, לא באמת נמצאות, אין לנו עדות לקיום העצמאי שלהן, אלא כחלק מצורות מורכבות. באימפרטיבוס למשל, כאן אתם יכולים לראות, אפס אפתה, נתתי... את הצורה המורכבת, כן? אפס, אפתה. אם כן, יש לנו היקה, היקס, היקה. שוב, האוריסט סיגמטי עם קפה במקום הסיגמה. ‫היימן, הייתה, היסן, והאינפיניטיבוס, היני. האוריסט מדיאלי של הימי, שוב, גם כאן האוריסט הזה רווח רק בפעלים אה, אה, מורכבים כגון אפי אמי וכולי. אז יש לנו היימן, הייסו, הייתו, היימתה, הייסת'ה והיינטו. האינפיניטיבוס הוא הסת'אי. והאימפרטיבוס, שוב, אני נותן לכם את זה כאן אה, בצורה של פועל מורכב, אפו, ואפסתה. נדבר uh, מעט על שתי צורות האוריסט של היסטמי. כבר שמנו לב שלפועל הזה וגם לצורות המורכבות שלו יש גם האוריסט ראשון סיגמטי וגם האוריסט שני אתמטי. האוריסט הראשון הוא טרנסיטיבי במשמעותו, כדוגמת ההווה, האימפרפקטום, והעתיד בנטייה האקטיבית. בעוד שלאוריסט השני יש משמעות אינטרנסיטיבית שמקבילה למשמעות האינטרנסיטיבית ולעיתים אפילו הסבילה של צורות ההווה, האימפרפקטום, והעתיד בנטייה המדיאלית פסיבית. למשל, אינטאות'און אסטייסן הוי הלנס. שם, אפור עצרו או עמדו היוונים. יש לנו פה משמעות אינטרנסיטיבית. משפט נוסף, הוטוס קריטס קט אסטה. הוטוס קריטס קט אסטה, מהפועל קת' היסטמי. שבין יתר המשמעויות שלו קיימת המשמעות של להיות ממונה, כן? במשמעות אינטרנסיטיבית, כלומר, קאטיסטמי יכול להיות במשמעות טרנסיטיבית של למנות, וכאן אנחנו רואים הותוס איש זה קריטס קת הוא מונה ל... שופט. למרות שהצורה כאן היא, היא צורה אקטיבית, אבל מדובר פה באוריסט שני אינטרנסיטיבי, כן? במשמעותו. לכן אין לי אלא אה, אה, לתרגם את זה בעברית כצורה סבילה. איש זה מונה לשופט. לעומת, טוטון קטסטסמן סטרטגון. כאן זה שוב, זה הפועל קטהיסטמי. רק שכאן המשמעות היא פעילה וטרנסיטיבית. אנחנו, כן, אנחנו מינינו איש זה לסטרטגוס, למפקד. אז כאן יש לנו גוף שני, סליחה, גוף ראשון רבים, האוריסט ראשון, פעיל אינדיקטיבי, ופירושו למנות. כלומר, אנחנו מינינו איש זה ל... מפקד ואסטרטגוס. שימו לב שבגוף שלישי רבים, צורות האוריסט הראשון, הסיגמטי, והשני, האתמטי, הן זהות, אסטסן, בשני המקרים. אלא שמה, הן מורכבות מיסודות שונים. מה הכוונה? האוריסט הראשון, יש לנו אוגמנט, יש לנו את הגזע האוריסט, סטה, כלומר סטה עם סיגמה סטס התנועה אה והסיומת נו של גוף ראשון. אז יש לנו אה סטס, AN. בעוד שהאוריסט השני זה שונה תכלית השינוי. יש לנו אוגמנט, יש לנו את גזע האוריסט, סטה, אבל כאן זה הסיומת האתמטית של גוף שלישי רבים, סן. כלומר, האסטסן של האוריסט שני מורכב מ-אסטסן, בעוד שהגוף שלישי רבים, האוריסט ראשון, מורכב מ-אסטסן. כן? זה הבדל דק, אבל מהותי ביותר. כן? אם כן, אלו, אלו הן שתי הצורות של האוריסט הראשון והאוריסט השני של הפועל היסטמי. כן? וזה תקף לא רק לצורות הפשוטות שלו, כי אם גם לצורות המורכבות. וכפי שהזכרנו קודם, הצורות המורכבות יכולות לעיתים להיות בעלות משמעויות שונות ומגוונות. אם כן, בשיעור של היום אנחנו דנו בגזע האוריסט של פעלי מי. וראינו את הנטייה השונה בפעלים העיקריים שלמדנו גם בשיעור הקודם. עד כאן להפעם.